מאיפה אתה? אני משה ציפורי מנתניה. אני משתתף בטיול של פנסיונרים, הרוב פנסיונרים, כמעט כולם, לצפון איטליה. שילוב המנצח של הערים הגבוהים לעומת העמק הפורה והאגמים הוא באמת מקסים ומהנה. נפלא, הגענו גם לאזור שוויץ, חצינו את הגבול, הכל היה כיף, והאוכל והמוזיקה והנופים הם שילוב מנצח. לחוות את החוויה הזאת של הרי הדולומיטים, של האגמים בצפון איטליה, ובהחלט ממליצה לכל אחד מאיתנו לבוא וליהנות מהשפע הזה. שלום, שמי צביה שראל, השתתפתי בטיול שדליה עכשיו סיפרה. אני רוצה להגיד שאני נוסעת, מטיילת מרוצה, חייפה, היה טיול נפלא, מומלץ, לא רק לפנסיונרים ולא רק לנתניאתים, לכל מי שאוהב לטייל ורוצה חופשה נהדת. שמי מלכה שמש, אני נסעתי אתכם לטיול לצפון איטליה, אגמים, מאוד מאוד נהננו. חברתכם הייתה נעימה לנו, ונקווה שניסה שוב. בקיצור. איך שמך? שמי שמש שלמה סוגיים סמי. אני ממליץ לכל פנסיונר שקם בבוקר להסתכל בראי ולהגיד אני יותר יפה מאתמול. וזה נותן אריכות חיים, כי הוא מחכה למחר. כדי שמחר יגיד על אתמול יותר יפה, אז זה מעריך לו את החיים. יפה. עכשיו, להשתדל כמה שפחות לא ללכת לקופת חולים. ללכת לבן, אבל לא ללכת לקופת חולים. ממליץ לטיולים? ממליץ מאוד לטיולים. לאיטליה? לאיטליה, להונגריה, לרומניה, לפולניה, לכל מקום האפשרי. ואיך נהנית אתה? ממש נהניתי, אשתי על ידי איך לא יענה. ומהחברה, מה 33 חבר'ה לעומת אשתי זה כלום. אתה רוצה כפול, תקבל. מתי אתה בא? אוקיי, יפה, אז כל הכבוד. ומי שמראיין אותי עכשיו הוא אדם נחמד מאוד. תודה רבה. בבקשה. אנחנו עוד נבדוק את זה בהמשך. אנחנו על הפסגה ופה שלג במקום גשם, ואיזה יופי.